واحد تعال אנחנו לא נסכים עם החסימות בין שופה לטול כרם בין החסימות שהופכות את שופה וטול כרם לבית כלא רארם אינו בדרום השינוני שהון רארם זירוף הסעבא ג'ינו הון עכשיו נחקי אינו احنا مش موافقين انه يكونوا حواجز ما بين الشفعه والتل كرم الدرخ שלנו هي لو דרך אלימה אבל היא דרך מאוד נחושה ברור לכולם שאנחנו לא רוצים לעשות שום דבר אלים אבל הצבא לא רוצה שאנחנו ניפגש ולא רוצה שיראו שיש ישראלים ופלסטינים שעובדים ביחד להפסיק את הכיבוש ואת החסימות. شفنا اليوم انه احنا رارم انه يجينا هون نسوي شيء غير عنفي وبطريقه سلميه انه جيش بالمره جيش اسرائيلي بدهمش انه نكون هون اسرائيليين وفلسطينيين مع بعض مش هون ومش في المناطق المحتله بدهمش انه نكون موجودين هون. خلوني نجرب الحبل هسه لا مفخيت أبيله بنيشك لا مفخيت ماشي ما عطا ما عطا
נקים לאמבולנס, פגר! איפה אנשים פצועים ברגליים? אני הייתי בבעד... אלה! מה? מה? לא לימטו את זה בבעד... זה נשקנה אלימה? חיירות אתם הערית. אתם יודעים למה הם עושים את זה? בגלל שאחד החנקים בישראל אומרים שאנחנו תקענו. על מה תעצור אותי? על העלבת שוטר. דבר כזה זה לא, זה בסדר, אבל העלבת שוטר זה הקדוש. החטא הכי גדול. אני אומר לך, היא תגן על הבת שלך שלא...